עוד יום במרשתת, עוד יום שבו חבר הכנסת יאיר גולן מביע דעתו על ערכי המוסר שלנו. אחרי שהשווה את מה שקורה בישראל לתהליכים שקרו בגרמניה הנאצית, עכשיו הוא מבקר את חיילי צה"ל שחיסלו מחבלת בגוש עציון, וכך הוא כותב. רוצה לומר שאני מזועזע. אישה בת 60 נורתה למוות על ידי שני חיילים חמושים מכף רגל ועד ראש. נכון, היא נופפה בסכין, אבל ככה לא מתנהגים לוחמים. מה רצה גולן, סגן הרמטכ"ל לשעבר, שיעשו החיילים? שיחכו שתדקור אותם לפני שישיבו בירי? שתדקור עוברי אורח? שתוכיח שיש לה כוח פיזי להרוג? בכלל, מפתיע לשמוע חבר כנסת מטעם מרץ מתבטא בכזו בוטות בשוביניזם וגילנות. האם היא לא הייתה מסוגלת להיות מחבלת רק כי היא אישה? או כי היא בת 60? האם התואר מחבל שמור רק לגברים צעירים? מה אם היו עומדות מולה חיילות לוחמות או מילואימניקים מבוגרים? אז היה בסדר שיפתחו באש? כי זה כוחות? בהוראות הפתיחה באש עליהן חתום גם יאיר גולן, כשמישהו מנסה להרוג אותך, אתה יורה. חיילי צהל לא צריכים להתחיל לחשב חישובים בראש כשמישהו מנסה לרצוח אותם. הם צריכים להגן על החיים של עצמם ועל החיים של האזרחים בסביבתם, ולעשות את זה כמה שיותר מהר. כל אמירה אחרת היא פשוט אובדן כיוון מוחלט של מה זה טוב ומה זה רע, והיא תעלה לנו בחיי אדם.